רכבת הרים, כתבה ריקי זקן. רכבת הרים, כולם מוזמנים, בתור עומדים, מחכים. ועולים לרכבת הרים, בדרך הופכת לרכבת שדים. כולם צוחקים, לרגע פוחדים, עוצרים וממשיכים. אספנו את כל מי שצריך, תוקים ודובים, שפנים ושואלים. נוסעים זה מטלטל, צוחקים זה מטלטל, רק שלא נתגלגל. אופס, התגלגלנו, אופס, התהפכנו, אופס, נגמר מהר. עכשיו כולנו רוצים לעלות שוב לרכבת הרים. בתור עומדים, מחכים ועולים לרכבת הרים, בדרך הופכת לרכבת שדים. כולם צוחקים, לרגע פוחדים, עוצרים וממשיכים. אספנו בדרך את כל מי שצריך, תוקים ודובים, שפנים ושואלים. נוסעים זה מטלטל, צוחקים זה מטלטל, רק שלא נתגלגל. אופס, התגלגלנו, אופס, התהפכנו, אופס, נגמר מהר. עכשיו כולנו רוצים לעלות שוב לרכבת הרים.